הרבה אנשים חווים מצב שבו הגב פתאום נתפס. זה מגיע אלינו בלי אזהרה, בלי סימן מקדים, וזה באמת יכול להיות רגע מאוד מלחיץ, אבל ברוב המקרים זה לא אומר שנגרם נזק חמור לגב. לרוב הגוף שלנו לא מתקלקל, הוא מגיב לעומסים. הגוף שלנו בעצם הוא כל הזמן מנסה לשמור עלינו, להגן עלינו. ויש מצבים שיש עומס מצטבר, עייפות, סטרס או חוסר הקשבה לגוף או לעצמנו. הגוף בעצם נכנס למצב הגנתי, והיכולת שלו לווסת עומסים ולחצים פוחתת, ואז בעצם מופיע הכאב. לפעמים הטריגר לכאב הוא תנועה, אפילו תנועה פשוטה, אבל התנועה היא לא באמת הסיבה להופעת הכאב, היא בעצם הרגע שבו הגוף אומר לנו שהוא לא יכול יותר לשאת בעומסים ולשאת בלחץ, אז מופיע הכאב. במצב כזה הדבר הכי חשוב הוא לא להיבהל, לא לנסות להילחם בגוף, כי כאב לא יכול להיפטר ברגע, אז חשוב מאוד להיות רגועים כמה שניתן, ואחרי זמן מה הגוף מתחיל לצאת בהדרגה ממצב ההגנתי, אז תנועה עדינה יכולה מאוד לעזור. לרוב הגב לא מבקש מאיתנו תיקון או איזושהי פעולה אגרסיבית, הוא מבקש הקשבה, שאנחנו חוזרים להקשיב לגב ולגוף, הרבה דברים בעצם מתחילים להסתדר.